טוב. טוב. מה זה? בית"ר, יפה. עברת. בוא נראה עכשיו נבלבל אותך. מה זה? אתה יודע, מה זה? יפה. בוא, תגידי מה זה? אינטר! טוב, תביא כיף! טוב! יאללה, עכשיו שלב כזה. מה זה? איך? ריאל! טוב, תביא כיף! מה זה? בוא, נעשה שלב יותר קשה. תתבלבל, בוא תראה, בוא למצלמה. מה זה? איך קוראים לזה? מה? ריאל, זה כמו זה. ריאל מדריד. יפה. זה יהיה לך קשה, בוא. מה זה? טוב! יפה! בוא. ולנסיה, למה אתה היום? בוא. מה זה? איך? ולנסיה, טוב ילד, טוב! טוב.